בוקר טוב. היי, בוקר טוב מאשה. בוקר טוב. מה נשמע? פושקין פושקין. מה נשמע חמודצ'קה? היום אנחנו מצלמים אותך אחרי ארוחת בוקר הראשונה, והיום סוף מאי, 26 במאי. הנה פה אני שוכב ומסתכל מה קורה. מחכה נראה לי לראות קצת אוכל. לא מבין כל כך מה קורה. נו פושטיקה. נו. חייך, צ'פופו. בואי נצלם אותך קצת יותר מרחוק. ביי. הנה אני. שוכב פה. מתלבש. כן. מי רוצה לשכב בלי מכנסיים? אבל אמא באמת לא שמה מכנסיים כי רצתה לראות איך אתה זז. זאת הסיבה. אבל תכף אנחנו נתלבש. בואי נתלבש באמת.